כבוד היושב-ראש, כבוד השרים, שאני לא רואה אותם פה, כנסת נכבדה. אוקיי, מאה אחוז. ראשית, רוצה להגיד מזל טוב לחברתי אפרת, שהיום ליוותה את בנה, נכון, אפרת? אז בהצלחה לו ובהצלחה לך, בהצלחה לכולנו, ובהחלט להגיד תודה, שוב, גם על החוק, לך ולראש ממשלת המעבר יאיר לפיד, בהחלט חוק חשוב ביותר, יש עוד הרבה מה לשפר גם פה וגם בכלל, אבל בהחלט, כשעושים דברים טובים צריך לברך עליהם, אז בהחלט דבר חשוב. הכנתי לי נאום כתוב, ואז לפני כמה דקות, חברי יצחק וסרלוף, חבר הכנסת, נתן בידי את הנאום שהוא הכין, כי הוא פשוט לא יוכל להישאר עד הסוף, ולא יוכל כנראה לבוא ולהשמיע את דבריו. אז אני לא יודעת אם יצחק שומע את זה או לא, אבל הנה, אתה תהיה בהלם, אבל אני עושה את זה. והוא אמר לי, תקריא, תראי, אולי אני דורך פה על יבלות, אולי אני לא, עוד לא יודע מה ומי ואיך. וקראתי, ואמרתי לעצמי שאני חייבת לשתף אתכם, שלא רק אני ארוויח מהדבר הזה. אז יצחק, אני קוראת את הנאום שאתה כתבת, ואת שלי משאירה לפעם אחרת. רבי חיים מצאנס נהג לומר, אדם צעיר הייתי, וליבי בער באהבת השם יתברך. אז חשבתי שאתקן את כל בני האדם בעולם, ואחזירם למוטב, שיעבדו את השם. כאשר ראיתי שלא עלה הדבר בידי, חשבתי, לפחות אתקן את בני עירי. לאחר שטרחתי בכך, וראיתי שגם זה אי אפשר, חשבתי, לפחות אתקן את בני ביתי, שיהיו עובדי השם באמת. חשבתי, והתבוננתי בדבר ואמרתי, לפחות אתרח לתקן את עצמי, שיהיה עובד את השם. טרחתי בכך הרבה, וראיתי שגם זה אינו עולה בידי. יש לנו חלומות גדולים, לשנות, לתקן את העולם כולו. אבל אני, ששומע את נוגה, נוגה זה בחורה צעירה, שהייתה היום בכנס שארגנתי, כנס לרגל היום הבינלאומי לשוויון אנשים עם מוגבלות, ונוגה היא בעצם מתמודדת נפש, נכות שקופה. וכמו שאתם רואים, אני גם מונדת את הסרט הזה, שבא להגיד, יש לנו נכות שקופה. אותם אנשים שבעצם יש להם נכות ולא רואים אותה, לא זוכים לסבלנות ולסבלנות שהם צריכים כל כך. הם לא יכולים לעמוד בתור, אבל הם נאלצים לעשות זאת, וכשהם מנסים לעקוף עם התעודה של ביטוח לאומי, אז מתחילים לצעוק עליהם, אומרים להם, מה, מי אתם, מה פתאום, אתם לא נכים, כי לא רואים את זה. שמענו אותה, היא דיברה דברים בטעם עם כל כך הרבה כאב, שעל כך מדבר יצחק ואני ממשיכה. אבל כשאני שומע את נוגה, בחורה מוכשרת עם צרכים מיוחדים, אשר מתארת בכאב עם העוול אשר נגרם לה מדי יום, בזמן שאנשים יורים חיצים בדוגמת הערות פוגעניות, הישר ללב, אנשים שיפוטיים, אנשים שלא מצליחים לראות את המעבר. ואני חושב לעצמי, כדי לתקן את המציאות הזו, עלינו לתקן את עצמנו קודם כל. בין אם זה לקבל את עצמנו, לראות את בני האדם שסביבנו, כפי שהם, מתוך כבוד והערכה. ליבי נצבט למול המציאות, אותה חווים אנשים עם צרכים מיוחדים. מעבר למגבלה שהם סוחבים מדי יום ביומו, עליהם לשאת שק משקולות של הערות מזלזלות, אשר מאיים להרעיד ולאבד את שיווי המשקל ואת ביטחונם העצמי, שגם כך מאוד נמוך. כשאני רואה אתכם, אנשים, לא אנשים עם מגבלה, לא מוגבלים, פשוט אנשים, ואפשר לומר מיוחדים. אני לא חושב שניתן לדבר במונחים של שוויון, אכלה, קבלה. אני חושב שאתם נמצאים הרבה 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 מעבר לזה. המונחים האמורים הם דווקא התפעלות, השראה והערצה. אתם, המגיעים יום-יום להישגים ולפסגות, אשר לאחרים נראים כמובנים מאליהם לכאורה. אתם, עם היכולת המופלאה שלכם להמשיך, לצעוד ולהתמודד בצל הקשיים המאיימים, ובוחרים בחיים, חיים של משמעות, חיים של דרך. אמנם היא מאתגרת יותר, אך דווקא בשל כך ראויה להערצה ולהתפעלות. אני רואה גם את המשפחות שלכם, גם אימא של נוגה הייתה בכנס, גם היא דיברה, והיא הייתה בין אלה שיזמו את הדבר הנפלא הזה. אני רואה גם את המשפחות שלכם מחד, עמודי התווך והעוגן מאידך, הרוח המעודדת להמשיך ולצעוד קדימה. אני מעריץ אתכם על כל יום,
על כל שעה, על כל רגע. האתגרים סובבים בכל תחום בחיים, ואתם, בגדלותכם, בוחרים ללוות, לתמוך ולהרים. אני פונה לכולכם, בכל פעם שאתם נפגשים עם אדם מיוחד, שימו לב לפיסת ההשראה שנקראת בדרככם. תתפעלו, תעריכו, תנסו ללמוד גם כן איך מעפילים וכובשים פסגות תוך שימוש בכל הכישורים והיכולות שבידינו, למרות האתגרים השונים ודווקא בזכותם. אז אני רוצה לומר תודה רבה ליצחק, ואני רוצה לומר לכולנו, קודם כל לשר מאיר כהן, תודה רבה. באמת היית תמיד חבר והיית שם כשאני צריכה על כל פניות הציבור, אז תודה רבה. אני שמחה ולא שמחה בזה שאתה עוזב, אוקיי? אני שמחה כי אני חושבת שהממשלה שלנו תהיה טובה יותר, סליחה, אבל אני עצובה כי היית באמת שר לדוגמה ולמופת. אז אני רוצה לסיים גם כבת משפחה למתמודד נפש ולפנות אל כולכם ולומר, משפט לסיום אחרי חמש דקות. אנחנו חייבים להיות יותר סובלניים וסבלניים, בוודאי כלפי אנשים עם מוגבלות, בין אם משקופה ובין אם לא, וכך נרוויח כפליים, כי כך נהיה יותר סובלניים אחד לשני. תודה רבה.